הדברים עומדים באותו מקום איפה שהם היו. אמרתי כמה פעמים, אין שום מניע נסתר, אין שום דברים מאחורי הקלעים. ברגע שחוק עובר בקריאה השנייה ושלישית, בנוסח מקורי, כמו שזה עבר בקריאה הראשונה, בא לציון גואל. אני חושב שזה מה שמפריד בין הקמת הממשלה לבין הבחירות המוקדמות. נכונות של החרדים לאפשר להעביר את החוק כשהם בעצמם רשאים לא להשתתף בהצבעה. זה בדיוק מה שהיה בקריאה הראשונה. אותו דבר, לגבי הפטנט להוציא את הליבה של החוק, קרי היעדים ופקיעת החוק מהחקיקה ולהעביר את זה להחלטת ממשלה, זאת לא קוסמטיקה, זה לרוקן את החוק מתוכן. מי שקצת מבין בחקיקה, בפרטי החוק, ההצעה הזאת, זה ממש לרוקן את כל החוק הזה מתוכן ברגע שזה עובר מחקיקה להחלטת ממשלה, לכן לא נסכים. מה להערכתך הערב? רגע, תרשה לנו. סליחה, חבר'ה. עד שאתם את העונג הזה לרצל. שאלה. רק מילה איתנו בכל זאת, חבר הכנסת ליברמן. מה להערכתך ייגמר הערב הזה? מה הערכה הפוליטית שלך? יש לך ניסיון רב בפוליטיקה. אני קודם כל חוזר ואומר, כל מי שמציג תיאוריות אחרות, כתבתי בפייסבוק שלי, תנסו אותנו. אמרת מפוחלצים וקוסמטיקה, זה דווקא נחמד. אמרתי, תנסו אותנו. אין שום דבר אחר שמסתתר מאחורי הסיפור הזה. זה אחד. שתיים, אין להערכה. אני חושב שבאמת כל בן אדם הגיוני היה מקבל את ההצעה שלי. אני חושב שחברי כנסת חרדים, ואני מכיר אותם היטב, אנשים הגיונים. אני מכיר אותם הרבה שנים. אגב, ממשלת נתניהו ראשונה הקמתי כשאני ניהלתי מסע ומתן עם ליצמן, אז אנחנו מכירים מ-96. אני חושב שיש שם באמת ח"כים מנוסים עם הרבה היגיון, ולכן אני מקווה שהם יקבלו את ההצעה שלי. אתה לא רוצה לתת הזדמנות לגנדר? תודה רבה.